ועדת התמיכות תקיים דיון לפני לקראת תקציב בשנת תקציב 2011 לטובת קביעת קריטריונים וגיבוש תקציב לטובת סיוע לבקשות שיוגשו או יענו. זהו, אלה הם ההמלצות של ועדת התמיכות. סעיף 7, מתכונת עבודת הפיקוח של אגף איכות הסביבה. אגף איכות הסביבה, גם בעקבות דיון של ועדת איכות הסביבה ויושבת ראש הוועדה דפנה רנן כהן, בחן את מערך הפיקוח העירוני על כלל חוקי העזר השונים, ניקיון, שוטטות כלבים, עסקים, חנייה, עישון וכך הלאה וכך הלאה, ובעצם גיבש פה איזושהי תוכנית הצעה לאישור מליאת המועצה לגבי מערך הפיקוח, הארגון שלו, החלוקה שלו, המשמרות שלו. מדובר פה בתגבור כוח הפיקוח לאור הרצון להגביר נוכחות ולאור הרצון בעצם להתמודד עם מטלות הפיקוח שיש לנו, שבסופו של דבר הן כולן תורמות לאיכות החיים ולחזות היישוב.